שמי גיל בן יעקב, אני רופא בכיר במרכז למחלות הכבד בשיבא, ואני מודה לכולכם ושמח שבחרתם להצטרף אל ההרצאה הזאת בנושא דלקת ראשונית של דרכי המרה, מחלת PBC. אז רק רגע לפני שנתחיל את המצגת, אני אקדים ואומר שבעצם המצגת הזאת היא מצגת בינלאומית, שנערכה על ידי ה-PBC Foundation, שזה ארגון חולים ש... נמצא באנגליה ובעצם נותן תמיכה למטופלים ממדינות רבות, כשהארגון בארץ שנותן תמיכה למטופלות ומטופלים ב-PBC זה ארגון חץ, שהוא ארגון חולי הכבד הישראלי. ההרצאה הזאת היא בעצם תיתן איזשהו רקע כללי לגבי המחלה ואפשרויות טיפול, וכמובן שבמקרים ספציפיים ובנוגע לכל אחד ואחת מכן, יהיה נכון להתייעץ עם הרופא המטפל במסגרת מרפאות הכבד. אני רק אקדים ואומר שההרצאה הזאת, כמקובל בתקופה שבה אנחנו נמצאים, היא תהיה ברובה בלשון נקבה, וזה כי מרבית הלוקות במחלת ה-PBC הן נשים בלמעלה מ-90%. אז בואו נתחיל. בעצם PBC או Primary Biliary Cholangitis היא דלקת ראשונית של דרכי ההמרה הקטנות, זו מחלה אוטואימיונית, מחלה אוטואימיונית משמעותה בעצם שמאיזושהי סיבה שלא ברורה לנו עדיין, מערכת החיסון של הגוף מזהה אתרים בגוף כאתרים חיצוניים או לא שייכים, ובעצם מתחילה לתקוף אותם. במקרה של מחלת PBC, בעצם מערכת החיסון תוקפת את דרכי ההמרה הקטנות, שנמצאות בתוך הכבד. המחלה הזאת, כמו שאר המחלות האוטואימיוניות, נוטה לבוא באיזושהי אסוציאציה למחלות אוטואימיוניות אחרות, כמו דלקות אוטואימיוניות של בלוטת התריס, או של בלוטות הרוק, ואפילו מחלת סליאק היא באסוציאציה למחלת PBC. משהו מעניין לגבי PBC, שוב, PBC זה קיצור של Primary Biliary Cholangitis, דלקת ראשונית של דרכי המרה, אבל לפני כמה שנים השם היה קצת שונה, עדיין PBC, אבל ה-C בעצם סימל Primary Biliary Cirrhosis, או שחמת ראשונית של דרכי המרה. ומכיוון שכפי שנראה בהמשך ההרצאה, יש לנו היום טיפול סופר יעיל, ששינה לגמרי את מהלך המחלה, מיעוט קטן ביותר של המטופלות מגיע למצב שחמתי, ולכן לא היה נכון להמשיך ולקרוא למחלה הזאת שחמת, אלא דלקת דרכי המרה. כמו שאמרתי בהתחלה, המחלה הזאת פוגעת בעיקר בנשים בעשור השישי והשביעי לחייהם, זאת אומרת גיל 50 ו-60, והיא מחלה כרונית שנמשכת לכל החיים. כדי להבחן את מחלת ה-PBC אנחנו צריכים שניים מתוך שלושה קריטריונים. הראשון זה אנזימי כבד אופייניים, או הפרעה במדדי הכבד המעבדתיים, שהם בעיקרם מדדי הכבד הקשורים לדרכי המרה, הפוספטאזה האלקלית ואנזים בשם GGT, שנדבר על זה מיד. נוכחות של נוגדנים מאוד אופייניים למחלה, שהם נוגדנים שנקראים anti-mitochondrial antibodies, או נוגדנים נגד מיטוכונדריות, בקיצור תוכלו לראות את זה אצלכם בבדיקות כ-AMA, וביופסיה אופיינית, שוב מספיק רק שניים, ולכן לא בהכרח אנחנו נגיע למצב שצריך ביופסיית כבד. מבחינת מדדי הכבד, ואני בכוונה קורא לזה מדדי הכבד ולא תפקודי הכבד, כי האנזימים שאנחנו מחפשים להבחנה של PBC, הם לאו דווקא האנזימים התפקודיים של הכבד, אלא האנזימים שמעידים על מצב הכבד. ושני האנזימים המאוד אופייניים למחלה הם האלקלין פוספטאז וה-GGT, שבדרך כלל אנחנו נראה את שניהם עולים ביחד, בדף המעבדה שלכם בביוכימיה הכבדית, אתם תוכלו למצוא את זה או כאלקלין פוספטאז, כמו שאנחנו רואים כאן, או כאלקפוס, או כ-AP, שוב, האלקלין פוספטאז הוא אנזים שיושב על צינורות המרה, וברגע שיש דלקת של צינורות המרה הקטנים, האנזים הזה מתפרק ועולה ברמתו בדם, ואז אפשר לראות את העלייה הזאת בבדיקות המעבדה. אנזים שמלווה אותו הוא ה-GGT, שוב, אנזים שאפשר לראות בהרבה מחלות,
ועולה בשנית לשתיית אלכוהול, ועולה בתרופות שונות, אבל כשהוא עולה ביחד עם האלקפוס, זה מדד בשבילנו שהמקור של העלייה הזאת, הוא בעצם מאיזשהו תהליך שקורה בדרכי המרה. עוד מדדים שיכולים לעלות, שמבטאים תהליך דלקתי בכבד, זה ה-ALT וה-AST, האלבומין, שזה החלבון העיקרי שהכבד מייצר, ברגע שיש מחלה מאוד מאוד מתקדמת, אפשר לראות את האלבומין הולך ויורד, זה ביטוי באמת לתפקוד כבדי. הבילירובין במחלות מתקדמות כבר, הבילירובין הוא אותו אנזים שגורם לצבע הצהוב או לצהבת, בדרך כלל אנחנו לא רואים אותו במטופלות עם PBC, אלא בשלבים מאוד מאוחרים של המחלה. והפרעה שמלווה את מחלת ה-PBC באופן אופייני, זה עלייה בקולסטרול או שינוי בפאנל, בתבנית הליפידים, השומנים בדם, אבל חשוב לזכור שב-PBC העלייה הזאת בשומנים בדם, היא לא הראתה קורלציה בעצם לפגיעה אופיינית לדיסליפידמיה או לעלייה בקולסטרול במצב הרגיל, זאת אומרת שהיא לא גורמת לאתרוסקלרוזיס או לטרשת העורקים שמתבטאת בסופו של דבר בהתקפי לב חלילה או באותמים מוחיים. שוב, ב-PBC העלייה הזאת בקולסטרול היא לא בקורלציה לפגיעה לבבית או אחרת. האלקפוס, אותו אלקפוס שדיברנו, והוא באמת האנזים העיקרי שמלווה אותנו במחלה, הוא בעצם מדד טוב לתגובה לטיפול, כשהאלקליין פוספטז יורד תחת טיפול, אנחנו מבינים שהמחלה נכנסת לשליטה. ברוב המקרים, או בהרבה מהמקרים, אנחנו נראה אותו פשוט מתנרמל תחת טיפול, ובאותן מטופלות אנחנו נדע שהן מגיבות לטיפול, והפרוגנוזה, הצפי שלהם, הוא בעצם צפי של שליטה במחלה, בלי תחלואה נלוות. עוד קריטריון, כמו שאתן זוכרות שדיברנו עליו, הוא האנטי-מיטוקונדריאל אנטיבאדי, אותו אמה, שזו בדיקה דווקא שהיא לא בדיקה מהבדיקות הרוטיניות שאנחנו לוקחים באופן רגיל, אלא כשאנחנו מחפשים מחלת כבד של דרכי המרה. הנוגדן הזה זה נוגדן שתוקף אתרים מאוד מאוד ספציפיים, ולכן הוא מאוד אופייני במחלה. אנחנו נראה אותו בלמעלה מ-90% מהמטופלות שלוקות במחלת ה-PBC, והוא מאוד אופייני, זאת אומרת, אם רואים אותו, צריך לחשוב בדרגת חשד מאוד גבוהה שאכן מדובר על PBC. חשוב לזכור שבין 5-10% מהמטופלים והמטופלות הם לוקים ב-PBC, אבל עם אמה שלילי, זאת אומרת, אין להם את הנוגדן הזה, ואז אפשר ללכת לבדוק נוגדנים יותר ספציפיים, ופחות רגישים כמו ה-SP100 וה-GP210. האנטי-מיטוקונדריאל אנטיבודי גם הוא יכול להגיב לטיפול, ובעצם אנחנו רואים במטופלות מאוזנות על טיפול שרמתו יורדת ואפילו הופכת להיות שלילית. אם כי גם במטופלות שבסופו של דבר עברו השתלה, אנחנו, בגלל PBC אנחנו יכולים עדיין לראות אותו נמצא שם בדם שלהן, שזה לא ביטוי לחזרת המחלה על כבד מושתל, לאותן מיעוט מטופלות שיגיעו להשתלת כבד. עוד בדיקות שלפעמים ישלחו מטופלות עם PBC לעשות, זה כמובן אולטרסאונד כבד, שברוב המקרים המטופלות ישלחו להשלים את הבדיקה הזאת, אולטרסאונד כבד בדיקה מאוד פשוטה, בלי קרינה, והיא בעצם באה להראות לנו שאין משהו חסימתי אחר שחוסם את דרכי המרה וגורם לעלייה באנזימים. בדרך כלל במטופלות עם PBC, האולטרסאונד במהלך השנים הראשונות למחלה ועד שלבים מאוחרים, גם אם הן מטופלות כמובן, יישאר תקין. פיברוסקן, בדיקה שלצערי עדיין לא בסל התרופות, אבל זו בדיקה מבוססת אולטרסאונד שמטרתה להעריך את קשיחות הרקמה, או כמה הצטלקות קיימת ברקמה. היום בדיקת הפיברוסקן היא נפוצה במרכזי הכבד הגדולים, הבדיקה נמשכת דקות ספורות ונותנת לנו מדד, כאמור, לקשיחות הכבד כביטוי לדרגת הצלקת בו. עוד בדיקות שלעיתים תשלחו אליהן, הן CT, MRI, כדי להעריך את מצב הכבד, את מצב כלי הדם בכבד, וביטויים בטניים אחרים לחומרת מחלת הכבד. ובדיקה נוספת שלעיתים אנחנו נשלח מטופלות עם מחלה מתקדמת, זו אנדוסקופיה, גסטרוסקופיה, בדיקה בה אנחנו נכנסים עם צינור, תחת טשטוש, לתוך הפה, מסתכלים על הוושט בעיקר, כדי לראות שאין סימנים של
יתר לחץ דם שמקורו בכבד ומתבטא לעיתים בדליות, בברידים גדושים בוושת. הקריטריון השלישי, כמו שאתן זוכרות, והוא בשימוש במיעוט המקרים, זו באמת ביופסיית כבד. לעיתים רחוקות אנחנו צריכים אותה בשביל ההבחנה, גם במקרים שהעם אותו נוגדן הוא שלילי ולא מצאנו נוגדנים מופיינים, גם אם אנחנו חושדים שקיימת מחלת כבד נוספת, או מחלת כבד אוטואימיונית נוספת של הכבד, או במצבים שאנחנו רוצים לשלול גורם אחר להפרעה הכבדית, המאפיינים של מחלת PBC זה בעצם דלקת של דרכי המראה הקטנות, אנחנו רואים תאים של מערכת החיסון שפוגעים בדרכי המראה הקטנות, ובעצם הורסים חלק גדול מהם, או ממצא נוסף שמאוד מאפיין הוא גרנולומות, הצטברות של תאי מערכת חיסון, בצורת עיגול בתוך, מפוזרים בתוך רקמת הכבד. שני הסימפטומים שמאוד אופייניים למחלת PBC, עוד בשלבים המוקדמים שלה אפילו, זה גרד, מה שאנחנו קוראים פרוריטיס, גרד בלי איזשהו ביטוי או גורם אורי, ולאות או עייפות, מה שנקרא לת'רג'י, ושני הסימפטומים האלה הם יכולים להופיע בשלבים מוקדמים של המחלה, ובשלבים מאוחרים של המחלה, והם לא בהכרח מבטאים את חומרת המחלה, חשוב מאוד מאוד לזכור, הם לא מבטאים איזשהו מדד פרוגנוסטי, איזשהו מדד שנותן לנו צפי של כמה חמורה תהיה המחלה, אבל הם בהחלט מטרידים. לגבי הגרד יש לנו קווי טיפול שונים, ואנחנו יודעים לתת מענה טוב לגרד, כשהמענה הראשוני יהיה באמת תרופות שסופחות אליהם את מלחי המרה בדם, ומוציאות אותם דרך הצואה, ובהמשך אם זה לא עובד, יש קווי טיפול נוספים, בדרך כלל אנחנו מצליחים להגיע לשליטה טובה על הגרד. לגבי הלאות, קצת פחות, אין טיפול שמוכח אפקטיבית, איזשהו כדור קסם שנוכל להציע, אבל בהחלט יש שיטות התמודדות עם אותה עייפות, כמו תרגולי שינה, שמירה על היגיינת שינה, פעילות גופנית, וזיהוי של גורמים נוספים שתורמים לאותה עייפות. מבחינת טיפול, אז אין לנו טיפול מרפא מ-PBC, חשוב לזכור, PBC היא מחלה כרונית, ולצערי מרגע שהובחנתי PBC, כנראה התישארי עם המחלה, אבל אני יכול להבטיח לך שברוב מוחלט מהמקרים המחלה הזאת תהיה בשליטה, וכמו שאני אראה עוד מעט, כמעט ולא תשפיע על איכות חייך. יש לנו בהחלט תרופות שיודעות לשלוט ב-PBC, כששני התרופות הם האורסולית, החומצה האורסודאוקסיכולית, והתרופה, תרופת קו שני, היא האורביטוקוליק אסיד, או מה שנקרא אוקה, שנכנסה כקו טיפולי שני ב-PBC. יש לנו עוד תרופות שהן רשומות להדוויות אחרות, ואנחנו יודעים שהן עוזרות ב-PBC, ואותה אנחנו מציעים במצבים שאנחנו לא מצליחים לשלוט על המחלה, רק עם אותה חומצה אורסודאוקסיכולית. אז UDCA או אורסולית, זה בעצם הקו הראשון לטיפול ב-PBC, ובעצם מאז שהיא נכנסה לשימוש, היא שינתה לחלוטין את מהלך המחלה, והיום, כמו שאמרתי, אנחנו כמעט ולא מגיעים לשחמת, מכיוון שהתרופה הזאת היא מאוד מאוד פוטנטית, מאוד מאוד יעילה. משמע אפשר להבין אורסו או אורסולית, אורסו בלועזית זה דובה, זה בעצם מלח מרה שנמצא בשכיחות גבוהה בדובים, אבל אני מרגיע את כולכן, היא לא מופקת היום מדובים, זה לא המקור שלה היום, היום היא מסונטזת בעצם במעבדה. חשוב לזכור שבאופן רגיל, בתוך הפול של מיץ המרה, חלק קטן ממלחי המרה זה האורסו באופן רגיל, בערך 1% מתוך המיץ המרתי זה חומצה אורסו דאוקסיכולית, והמטרה שלנו בטיפול היא בעצם להעלות את אחוז האורסו בתוך מלחי המרה למשהו בסביבות 30-40%, ולמה? כי מסתבר שאותה חומצת אורסו יש לה כמה תפקידים, אחד היא מורידה משמעותית דלקת, יש לה תפקיד אנטי דלקתי בגוף, והיא מאוד מסיסה במים, זאת אומרת היא גורמת לנוזל המרה להיות פחות צמיגי ויותר מסיס, מה שמאפשר את זרימת המרה בדרכי המרה הקטנות בצורה יותר טובה. האורסו הזה גורם לשיפור באותם מדדי כבד מעבדתיים, אבל יותר חשוב מזה, הוא משפר את ההישרדות, והוא מפחית משמעותית את הדלקת בתוך הכבד, מה שמפחית משמעותית גם את ההצטלקות הכבדית.
ואם אתם מסתכלים כאן בגרף הזה, אתם יכולים לראות את ההישרדות בעצם בלי תופעות לוואי למטופלות עם אורסולית ולאלה שבלי אורסולית, ואתם יכולות לראות שכעבור 10 שנים, אותם מטופלות שהגיבו לאורסולית, בעצם היה להם הישרדות של כמעט 100%, דומה מאוד לשאר האוכלוסייה בגילן, בלי תופעות לוואי, ועוד אלה שלא טופלו או לא הגיבו לאורסולית, בעצם ב-30%, 30% מהם בעצם לא הגיעו לאחוזי ההישרדות המקובלים באוכלוסייה זהת הגיל. איך אנחנו בעצם בודקים האם המטופלת, האם את מגיבה לאורסולית? אז אמרנו, אנזימי הכבד או מדדי הכבד המעבדתיים, ואם אנחנו באמת רואים שיש תגובה טובה, שהפוספטאזה האלקלית יורדת, אנחנו ממשיכים את הטיפול באורסולית, ואם אנחנו רואים שאין תגובה מוחלטת, שאפשר לראות פה מצד ימין כל מיני קריטריונים לתגובה, אנחנו בדרך כלל משתמשים בקריטריוני טורונטו, זאת אומרת, הפוספטאזה האלקלית באותה מטופלת שלא מגיבה היא מעל 1.67 מהנורמה, אז אנחנו שוקלים הוספת תרופה נוספת או תרופת קו שני. יש עוד מצבים, כמו שאמרנו, שבאים בקורלציה או באיזושהי אסוציאציה עם מחלת PBC, וזה בדרך כלל מחלות אוטואימיוניות אחרות, כמו דלקת אוטואימיונית של בלוטת המגן, תסמונת שיוגרן, שזה דלקת אוטואימיונית של בלוטות הרוק, תסמונת רנו, שאתם יכולים לראות כאן, אותה תסמונת של התכווצות כלי דם בקצוות האצבעות, מה שמביא לשינוי צבע, מחלת צליאק, דלקות פרקים, ומחלות עצם, כשעיקרן הם אוסטיאופורוזיס. שאחת הסיבות אגב זה בגלל שחומצות המרה או מלחי המרה חשובים לספיגת השומנים בתזונה, ומכיוון שוויטמין D צריך סביבה שומנית כדי להיספג, אז הרבה פעמים למטופלות עם PBC יש חסר בוויטמין D, ובשל כך צפיפות העצם שלהם וספיגת הסידן בתוך העצם יורדת. לגבי שחמת ב-PBC, אז היום רואים הרבה פחות שחמת ב-PBC, שחמת זה מצב שבו הכבד הוא מאוד מצולק, והופך מרקמה ספוגית, כמו שהוא אמור להיות, לרקמה קשיחה מאוד, ואפשר לראות פה תמונה של איך כבד שחמתי נראה, אז באמת מיעוט מהחולות עם PBC יפתחו שחמת, אבל גם לאלה לאותן אלה שאכן יש שחמת, אנחנו נצטרך לעשות מעקבים יותר צפופים, וברור מלא, לסיבוכי שחמת נוספים כמו דליות וישתיות שיכולות לדמם או סיבוכים אחרים של שחמת כמו מיימת, שוב רק במיעוט החלות ורק באותן אלה שלא טופלו. במיעוט המקרים אנחנו נזדקה גם להשתלת כבד, שוב באותן מטופלות עם שחמת שלא הצלחנו לשפר את מחלת הכבד שלהם, או אלה שיש להם סימפטומים שאי אפשר לשלוט בהם, אותן מיעוט יגיע למצב של השתלת כבד, אבל אני ארגיע ואומר, לא רק שזה מיעוט המקרים, עוד אותן מטופלות שיגיעו להשתלת כבד, הפרוגנוזה שלהם, ההישרדות שלהם היא מאוד מאוד טובה, בדרך כלל המחלה יכולה לחזור בשתל, אבל עם משמעות קלינית מאוד מאוד נמוכה, וגם במקרה הזה אנחנו נטפל באורסולית, כדי למנוע את הפגיעה בכבד המושתל. אז לסיכום, חשוב לזכור, PBC היא מחלה כרונית, זה לא דלקת גרון שהייתה, קיבלנו אנטיביוטיקה והיא עברה, ממש לא, יש לנו טיפול סופר יעיל, טיפול טוב ששינה את מהלך המחלה לגמרי, אבל צריך לזכור, זו מחלה כרונית, זה לא זבנג וגמרנו, והרומן שלנו עם אותו אורסולית, הוא רומן לאורך שנים ארוכות. הסיבה לצערנו עדיין לא ברורה, לא קשור לאלכוהול, אם כי אני לא מציע לאף אחד פה לצאת ולחגוג בשתיות אלכוהול, כי גם אלכוהול בנוסף לפגיעה מ-PBC יכול להחמיר את מצב הכבד. שני הסימנים העיקריים, לאות, עייפות לא מוסברת, וגרד בלי תסמינים הוריים ברורים, פוגע בעיקר בנשים בגיל 50 ו-60, ובעצם מלווה אותם להמשך חייהם. קו ראשון לטיפול, אותו אורסולית שדיברנו עליו, והטיפול בתרופה הזאת הוא טיפול ארוך טווח. קיימים עוד טיפולים לאותן מטופלות שלא יגיבו, בעיקר האובטוקוליק אסד, ותרופות אחרות שאני לא אזכיר אותם כרגע, אם כי הם הופיעו במצגת, כי הם לא רשומות עדיין בהתוויה הזאת. השתלת כבד לאותה מקרה קיצוני, אופציה טיפולית,
לאותן מטופלות שחמתיות, והיא אופציה מצוינת מכיוון שבדרך כלל זה טיפול סופר אפקטיבי, וחשוב חשוב מאוד לזכור שזו מחלה כרונית, בעצם חשוב מאוד להתחבר למרכז כבד, לרופא כבד, שאתם סומכות עליו, ואתם מרגישות שהוא מכיר את המחלה ויודע מספיק כדי ללוות אתכם לאורך ההתמודדות עם המחלה. אני מזכיר שקיימים ארגוני מטופלים שבהחלט יכולים לתת לכם עוד המון מידע ולעזור לכם להתמודד עם המחלה. בארץ זה ארגון חץ, ארגון החולים במחלות כבד, וחשוב לזכור שהמחלה הזאת היא אומנם מחלה כרונית, אבל שברוב המקרים כשיש תגובה לטיפול וכשמקפידים על הטיפול, לא תפגע לא במשך חייכם או באורך חייכם וגם לא באיכות חייכם. אז אני מאחל לכולנו בריאות שלמה, ואנחנו כאן כדי לעזור לכם להתמודד עם זה, בין אם דרך ארגון חץ או דרך מרפאות הכבד היהודיות במרכזים הרפואיים. בריאות שלמה לכולם ולהתראות.